19 חטופים חללים עדיין שם. אין שום סיבה בעולם שאנחנו נעביר סיוע לחמאס. זהו. אין סיבה. אם חמאס מפר את ההסכם, אנחנו לא צריכים לקיים אותו. בשום צורה. אנחנו לא צריכים לחזק את חמאס, אנחנו לא צריכים לקחת בזה חלק. שום סיוע לא צריך לעבור עד שכל אחינו ישובו לקבורה באדמתם, לחיק משפחתם. זה שקר. זה שקר שהם לא יודעים איפה הגופה של הדר גולדין, וזה שקר שהם לא יודעים איפה החללים. 19 חטופים חללים עדיין שם. אין שום סיבה בעולם שאנחנו נעביר סיוע לחמאס. זהו. אין סיבה. אם חמאס מפר את ההסכם, אנחנו לא צריכים לקיים אותו. בשום צורה. אנחנו לא צריכים לחזק את חמאס, אנחנו לא צריכים לקחת בזה חלק. שום סיוע לא צריך לעבור עד שכל אחינו ישובו לקבורה באדמתם, לחיק משפחתם. זה שקר. זה שקר שהם לא יודעים איפה הגופה של הדר גולדין, וזה שקר שהם לא יודעים איפה החללים.